שלום לכם צופים יקרים. ישנו סיפור יפה שמסופר בעיירת בריסק. עיירת בריסק זאת הייתה עיירה מיוחדת במינה, היו שם גדולי תורה, גדולי עולם. רבי חיים מבריסק, הבית הלוי, אביו ובנו, הרב מבריסק, היו שם שושלת רבנים מפורסמת וידועה. זאת הייתה עיירה קטנה, אבל מצד שני מאוד מאוד איכותית. ומסופר שהיה שם עגלון אחד, שהעגלון הזה, הוא היה עגלון שהתפרנס משימוש בנסיעות שלו לאותם תושבי בריסק ממקום למקום. מכיוון שלא היו שם הרבה יהודים מבחינה מספרית, אז הפרנסה שלו הייתה מצומצמת, אבל איך שהוא החזיק את עצמו. אבל יום אחד הגיע איזה עגלון צעיר והחליט להתחרות בו. אותו עגלון צעיר שהחליט להתחרות בו, מכיוון ששם מדובר בקבוצה יהודית קטנה שרצו והעדיפו לנסוע עם עגלון יהודי, והעגלון החדש הוא גם יהודי, אז הוא ניגש העגלון הזקן לעגלון הצעיר ואומר לו, תשמע, אתה משיג גבול, זו השגת גבול, כי אם מה שיש כאן להתפרנס בעיר הזאת, זה מספיק רק כדי פרנסתי, ואתה נכנס לתוך הפרנסה שלי, אתה משיג גבול. ואז אני יכול לתבוע אותך לרב, הרב יוציא פתק לא לנסוע איתך, הוראה לא לנסוע איתך, ואז חבל, תפסיד, בשביל מה אתה צריך את זה? אמר לו אותו עגלון צעיר, אומר לו, אין דבר כזה, שוק פתוח, אין דבר כזה, כולם יכולים להרוויח, לא מקובל עליי. אמר לו עגלון הזקן, אתה יודע מה, במקום שנריב, אני אשאל אותך שאלה אחת. אני אשאל אותך שאלה בדיני עגלונות. אם תענה לי תשובה, אין בעיות. אני מאפשר לך, תעשה מה שאתה רוצה, תעשה כאוות נפשך ותרוויח בנסיעות בכיף. אומר לו, נו, מה השאלה? אומר לו, אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי. אתה נוסע עם עגלה, קרקרה, על הקרקרה יש לך משפחה שלמה עם כל הכבודה, ואתה נוסע איתם למקום אחר. באיזשהו מקום אתה מגיע, יש שם שלולית עם ביצה גדולה, ואתה נכנס עם הסוסים והעגלה לתוך הביצה, והסוסים שוקעים בתוך הבוץ, שוקעים ושוקעים, ואתה מנסה לחלץ את הסוסים ואתה לא מצליח. והעגלה נעצרת והסוסים שוקעים בתוך הבוץ. מה אתה עושה אז? הוא אומר, מבוש, מה אני עושה אז? אני מפשיל שרבולים, עושה את כל מה שאפשר. הוא אומר, עשית את כל מה שאפשר ואתה לא מצליח. הוא אומר, בנית ברירה, למרות תנאי מזג האוויר, אני אבקש עם אותם אנשים שיושבים בעגלה, לרדת מהקרקרה, ואז לנסות לחלץ את העגלה, היא פחות תהיה כבדה. הוא אומר, ביקשת מהם, ירדו מהעגלה, לא הצלחת. הוא אומר, בלית ברירה, מחוסר נעימות, אני אבקש מהם עזרה. הם מנסים לעזור לך, כולם מפשילים שרבולים, מקפלים מכנסיים, שוקעים מתוך הבוץ, ולא מצליחים להוציא את העגלה מתוך הבוץ. מה עושים אז? חושב העגלון הצעיר ואומר, תראה, מה לא עשינו? ניסיתי לבד, הורדתי את האנשים, אנשים עוזרים לי, הורדנו חבילות, עשינו הכל. לא הצלחנו, לא יודע מה להגיד לך. אומר לו, אז אם כן, אין לך מה לענות לי. אז נכשלת בדיני עגלונות. אומר לו, העגלון הצעיר, אתה צודק, נכשלתי. אין בעיות, אני אעזוב את המקום. אבל בוא תגיד לי אתה, עגלון ותיק, עגלון זקן, מה אתה היית עושה? יש לך פתרון קסם אחר? אומר לו, העגלון הזקן, לעגלון הצעיר, אומר לו, תראה. עגלון זקן, עגלון ותיק, עגלון עם רמת ידע גבוהה ורמת ניסיון ענקית. כשהוא רואה ביצה, הוא לא נכנס לביצה, הוא פשוט עוקף אותה. ברגע שאתה כבר נכנס לביצה, אתה בצרות. אין הבדל בין עגלון ותיק לעגלון צעיר. אבל עגלון ותיק מרחוק, הוא כבר מזהה את הביצה. הוא כבר יש לו סימני עזרה, הוא עוקף את הביצה. זה ההבדל, למעשה, בין חכם לפיקח. חכם לא נכנס לטעויות שמהם הפיקח יוצא. כשאנחנו רוצים לדבר היום על הנושא של איזונים ביהדות, זהו נושא מאוד חשוב, כי הרבה מאוד אנשים עושים טעויות. הרבה מאוד אנשים יש להם חוסר איזון כשנכנסים לעולמה הקסום של היהדות. מכיוון שאין להם איזונים, מכיוון שהם לא מקבלים הדרכה נכונה, מכיוון שהם חושבים שהם החכמים הכי גדולים בעולם, הם נכנסים לבוץ, ואז הם מתקשרים לרב, כבוד הרב, מה עושים כעת? מה ניתן לעשות עכשיו? ואני הייתי רוצה במספר דקות שיש לנו, בשיעור הקצר שלנו, לדבר על התהליך הגדול שקורה בעם ישראל, ברוך השם. תהליך המבורך שהרבה מאוד יהודים מתקרבים ומתחזקים ורוצים להתחבר לעולמה הקסום של היהדות. ואני פוגש את האנשים המתוקים והנפלאים האלה, שאני מסיר את הכובע בפניהם, והנה אתם רואים, אני בלי כובע כעת. כלפי אותם אנשים שעושים שינוי גדול בחיים שלהם. אנשים שחיו 30-40 שנה חיים חילוניים ופתאום עושים שינוי מן הקצה לקצה. משנים את חייהם, זה בהחלט לא פשוט. אני מלא הערכה לאותם אנשים. עצם התעוזה בכלל להגיע לחוג בית, עצם התעוזה לבוא לסמינר, עצם התעוזה להחליט לעשות שינוי מול חברה שלפעמים מגחכת, לפעמים מסתכלת בעין מופתעת. לשנות את אורח חיים, זה לא דבר פשוט. אני זוכר שבא אליי פעם יהודי שאינו שומר מצוות, התחיל לשמור מצוות.
הוא שמר מצוות, רק הוא אמר לי דבר אחד נורא קשה לי. קשה לי לחבוש כיפה, כיפה קשה לי. אמרתי לו, מה כל כך קשה? אז הוא שואל אותי, תגיד לי, כמה שוקלת הכיפה שלך? אמרתי לו, הכיפה שלי שוקלת אולי 20 גרם, 50 גרם לא נראה לי, 30 גרם. הוא אומר לי, הכיפה שלי שוקלת 400 טון, 400 טון שוקלת הכיפה שלי. והבנתי למה הוא מתכוון. אני נולדתי בבית חרדי. אני גדלתי בסביבה חרדית, גדלתי בבני ברק. אני גר בבני ברק היום. הסביבה תומכת, אני בגיל קטן, מגיל אפס, כבר מלמלתי את פסוקי התפילה. בגיל חמש כבר ידעתי תפילה בעל פה כבר. אז זה לא חוכמה, אני ינקתי את זה. אבל אדם שחי בקיבוץ השומר הצעיר, אדם שחי בעיר חילונית, בסביבה חילונית, ופתאום הוא צריך לעשות שינוי, הוא עושה פתאום שינוי. אנשים פותחים עיניים, זה מאוד לא קל, מאוד לא פשוט, המבטים, התחושה, זה מאוד לא פשוט. ולכן אני חש ומלא הערכה לאותם אנשים, לקבוצות האלה שגדלות ומתרבות. אבל, ופה יש אבל גדול. הרבה פעמים אני רואה יהודי שבאמת אינו יודע ממינו ומשמאלו, ובא לברר ולשמוע מעט על יהדות. הוא מתרגש, הוא מתחבר, הוא מתלהב. הוא מגיע לסמינר, ועד באיזשהו שלב מסוים, מקבל על עצמו לשנות אורח חיים. יפה מאוד. אבל, צריך לדעת שיש תהליכים. חז"ל מלמדים אותנו תהליכים מאוד מדודים ומאוד מסודרים. כי חז"ל מכירים את נפש האדם, והם נותנים לנו את המדרג הנכון לא לקפוץ מהר, כדי שלא תיפול עמוק. חז"ל מלמדים אותנו גם את האיזונים שבעיקר צריך לדעת. את קבלת ההחלטות, כשאנחנו רוצים לקבל החלטות בחיים שלנו, ואת ההשלכות בסביבה שנמצאת במקומותינו. האדם הוא לא לבד. האדם הוא, בכל אופן, יש לו הורים, יש לה בעל, יש להם אחים, יש להם אחיות, יש להם ילדים. השינוי שאדם עושה לבד עם עצמו, לא תמיד זה בקצב של אשתו, לא תמיד זה בקצב של בעלה. לא תמיד זה בקצב של ההורים, לא תמיד הם מבינים את מה שאתה מבין, לא תמיד הם מבינים ממה אתה מתרגש. הרבה פעמים מסתכלים עליך במבט של תמיעה, של רחמים, של פחד. תראה מה שקורה לו, הוא התחרפן, קרה לו משהו. זה מאוד לא פשוט, הדברים האלה. וכשאדם צריך לקבל החלטה, כשההחלטה היא לא מאוזנת, מה שיקרה בסופו של דבר, שיזיק גם לעצמו וגם לסובבים אותו. לעצמו יזיק, כי אם הוא לא יעשה את הצעדים בצורה נכונה, הוא ייפול, הוא יתרסק. וככל שאדם מטפס גבוה יותר, הנפילה היא עמוקה יותר ועוצמתית יותר. ב', הוא מזיק גם למשפחתו. כי אדם שהוא עושה תהליך של תשובה, הוא למעשה שגריר של אלוקים, בתוך המשפחה שלו, בתוך העבודה שלו, בתוך השכונה שלו. ואם הוא שגריר רע, הוא עושה נזק ברור לעולם התשובה. ויש לא מעט חוזרים בתשובה, שאני מכיר אותם, שהם צריכים לעשות תשובה על התשובה שלהם. הם צריכים לחזור בתשובה מהחזרה בתשובה שלהם. כי הם מזיקים לעולם התשובה, לעולם היהדות, הם מזיקים בפועל. הם עושים טעויות, הם מקצינים, הם לא יודעים להבדיל בין עיקר לבין תפל. אין להם רב שמדריך אותם, מבחינתם כל הרבנים רפורמים, מבחינתם הם יודעים את השולחן ערוך, הם יודעים את הכל, אין מה לדבר איתם. והם עושים את מה שהם רוצים, והם עוד חושבים שהם צדיקים גדולים. הם לא צדיקים גדולים, הם עתידים לתת על זה את הדין. הם יתנו על זה את הדין. הם צריכים לדעת את זה, שמחללי שם שמיים, גם אם נראה לו שהוא מקדש שם שמיים, הוא מחלל שם שמיים. כי לא כך התורה מדברת איתנו, יש מושג שנקרא דרכיה דרכי נועם, יש דרך שחזל מסרטטים לנו באיזה צורה ובאיזה תנאים. ולכן אותו בעל תשובה שמקצין והוא חושב שעל ידי כך הוא מפגין יהדות, הוא מפגין אלוקות, הוא צריך לדעת, זה לא הדת היהודית, הוא מתעסק עם דתות אחרות, לא עם הדת היהודית. הדת היהודית יש דרגות, יש שלבים, צריך לדעת כשהאדם מקבל החלטה, אז איך מקבלים החלטה? יש הרי לקבל החלטה זה דבר מאוד לא פשוט. האדם צריך להתמודד כשיש לו דחף מול ערך, צורך מול ערך. איזה משקל גדול יותר? זה מאוד לא פשוט. אבל הרבה יותר קשה, וזאת השאלה המרכזית שחוזרים בתשובה צריכים להתמודד, זה ערך מול ערך. למשל, דוגמה, אדם שמקפיד על לאכול מאכלים מהדרין, שהמזון שלו יהיה בדץ מהדרין. והוא כעת מתארח בשבת אצל אמא שלו. הוא מתארח אצל אמא שלו. אמא שלו לא אוכלת טרף. היא אוכלת רבנות. רבנות זה לא טרף. אל תקשיבו לכל מי שאומר לכם. רבנות זה לא טרף. רבנות היא לא מודרת כמו מהדרין, זה נכון. היא לא מעודרת כמו מהדרין, זה ודאי. זה סטנדרטים שונים לגמרי. אבל זה לא טרף. והוא כעת יש לו מצד אחד מצווה שנקראת כבד את אביך ואת אמך. זאת מצווה מהתורה, מדאורייתא. ומנגד יש לו הידור כשרות, שזה מדרבנן בקושי. זה מדרבנן, זה חיזוק.
ואז, כשאחד עומד מול השני, מה צריכים לעשות אז? באיזה צורה צריך לעשות את זה? באיזה דרך? מאוד לא פשוט. אם אתה לוקח על הכתפיים שלך את ההחלטה, יכול להיות שאתה עובר על איסור מהתורה, ואתה חושב שאתה מקיים מצווה. אתה לא יכול לקבל החלטה מעצמך. אתה צריך ללכת לרב, רב שמכיר אותך, רב שיודע את הרקורד שלך, רב שיודע את שאתה מספר לו על כל ההשלכות של המעשה הזה וכל המשפחה. רב כזה שלא תספר לו חצאי סיפורים וחצאי עניינים. תפרוס את כל המפה על השולחן ותשאל אותו, כבוד הרב, מה עושים כעת ואיך עושים את זה. יש גם לא רק מה, אלא גם איך, באיזה צורה, באיזה דרך. הדברים הם לא פשוטים. ולכן צריך לדעת שיש קשת רחבה של נושאים. שהחוזרים בתשובה, אלה שצועדים במסלול הנכון, מתייעצים עם אנשי המקצוע בתוך הארגונים של קירוב וחוקים. מתייעצים עם רבנים והולכים ועושים וכפופים ב-100% למה שהרב אומר, אותם אנשים, הם באמת לא יקשלו. הם באמת יעשו את הדברים הנכונים. אולי הם יקשלו כמו כל אדם, אבל המסלול, הדרך שלהם היא נכונה. אבל אותו אדם שמחליט, זהו, אני גמרנו, אני בתשובה. אל דברו איתי בכלל. אבל אדם מחליט מיד לשנות אורח חיים, אבל לא במדרג נכון. מתחיל לגדל זקן, עוד לפני שהוא עשה, למד שולחן ערוך ויודע דברים, יודע מה צריך לעשות, קונה כיפה גדולה, הוציא ציצית לבחוץ, וחושב שהוא צדיק של העולם. זקן ארוך לא מלמד שום דבר על צדיקות. אתם יודעים מה זה מלמד אדם שיש לו זקן ארוך? זה שיש לו זקן ארוך, זה הכל. זה גדל לבד, לא עושים כלום בשביל זה. לא צריכים לדשן את זה, לא צריכים להשקוט אותו, הוא גדל לבד. מה אתה מגדל זקן קודם? כמה פעמים ראיתי בעיות בשלום בית, שהאישה לא רוצה שהבעלה יגדל זקן. לא מתאים לה. אז מה אתה מבלבל את הראש? על מושג של קבלה וצורת היהודי. אל תבלבל את הראש. קודם כל, לאט לאט. שימצא חן בעיני היהדות. שהיהדות תהיה לה נעימה. שתראה אותך מהיר יותר. ואז יום אחד תבקש. אם היא מוכנה, אם זה בהסכמה, אז אני מוכן לשמוע את זה. מה אתה קונה כיפה ענקית? מה קרה? למה? תראה נורמלי. אנשים ראו אותך בזהות אחרת. פתאום אתה הולך מצד השני. איך אתה נראה? אנשים הרי לא רוצים להתקרב לכזאת יהדות. מה קרה? אתה לא יכול ללבוש כיפה צבעונית? מה קרה? יש עבירה בזה? חכה. אתה רוצה כיפה שחורה, אתה רוצה שיוך? יבוא זמן. לאט לאט. תינוק שנולד. לא מאכלים אותו לחם. שותה מטרנה. לאט לאט. אז הוא יתרגל לזה. הסביבה שלו תתרגל. יקלטו את זה. יום אחרי יום. רואים שלא צומחות לו קרניים. לא גדל לו זנב. אבל אדם סך הכל, הוא אדם נורמטיבי, נשאר במקום שלו, הוא מחייך, הוא טוב יותר. היהדות אמורה לעשות אותך טוב יותר. שבאים זוגות ואומרים לי, אנחנו מתגרשים בגלל היהדות, זה שקר. אין מושג כזה שנקרא להתגרש בגלל היהדות. שהיינו בזוגיות מצוינת, ואני החלטתי לחזור בתשובה, או שהאישה החליטה לחזור בתשובה בגלל זה מתגרשים. אין דבר כזה. אני אומר את זה בקשר להרבה מאוד תחומים. אני עלי הרצאה שנקראת זוגיות ומונדיאל, הילכו שניהם יחדיו. זה בתקופת המונדיאל. אני עסקתי בייעוד זוגי, אז התפרנסתי הרבה מהמונדיאל, כי בתקופת המונדיאל היו הרבה מאוד בעיות בזוגיות. ואני תמיד אמרתי לבני זוג, אם הייתה ביניכם אהבה גדולה, המונדיאל לא ירסק לכם שום דבר. אתם תמצאו את הדרך. אתה אוהב את אשתך יותר מהמונדיאל, נכון? אז תמצא את הדרך איך לסדר את זה שגם תהנה מאשתך וגם תהנה מהמונדיאל. את אוהבת את בעלך, נכון? את אוהבת גם שהוא נהנה. אתם תמצאו את ההסדר. אלא הבעיה הייתה קודם. היו להם בעיות קודם, בעיות בזוגיות. המונדיאל זה היה קשה שעבר את גב הגמל. מונדיאל לא יגרום לאנשים להתגרש. מונדיאל יכול לקדם אותם לגירושים, זה מקובל עליי. כשאדם להבדיל, מתקרב ליהדות, זה לא יגרום לו להתגרש. שלא יספרו לי סיפורים. אני לא מדבר על מקרים קיצוניים. יש מקרים קיצוניים שמדי פעם אני שומע על זה. שיש אנשים שבכוונה באים להכשיל, שבן זוגו רוצה להתקרב ליהדות, והשני מכשיל אותו. היו לי מקרים כאלה, אבל זה מקרים קיצוניים. באותה מידה גם בקשר לילדים שמתנתקים מההורים שלהם. פעם אחת התקשר אליי איזה אבא, ואבא אומר לי, תשמע, הבן שלי ניתק איתי קשר, מאז שהוא חזר בתשובה. אמרתי לו, אין דבר כזה, אני אדבר איתו. אז אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, לא יודע, הוא לא רוצה לבוא אליי הביתה, הוא מדבר איתי בטלפון, לבית שלי הוא לא רוצה לבוא. שאלתי את הבן, תגיד לי, זה נכון? הוא אומר לי, זה נכון. שאלתי אותו, למה? מה אם כבד את אביך ואת אמך? הוא אומר לי, אגיד לך את האמת. לאבא שלי, בסלון, יש ציור שמן זוועתי של פריצות, וזה לא משהו, איך אומרים, חיוור. זו תמונה שהיא למעשה מוגדרת כפריצות, כפורנוגרפיה.
במרכז הסלון. הוא אומר, ביקשתי מאבא, קח את התמונה הזאת, תכניס אותה לחדר שינה, אני אבוא עם אשתי והילדים. אבא אומר, לא, אתה לא תשנה לי שום דבר בבית. קשרתי לאבא, אמרתי לו, תגיד לי, זה נכון? אמר לי, נכון. אמרתי לו, אבל זה מפריע לו. הוא אמר לי, זה ציור אומנותי. אמרתי לו, אומנותי בשבילך. אבל זה אומנות, זה אונמות. בשבילו הוא לא יכול לראות את זה. זה נגד הערכים שלו. מה קרה? בשביל קשר עם הבן שלך, במוזניים, הבן שלך, הנכדים שלך, הקלה שלך, ותמונת שמן חשובה יותר, אז אל תבוא בטענות. זה מקרה קיצוני. אבל מקרה כזה, אני יכול להסכים עם הבן, אין לי שום בעיה בזה. הוא צודק ב-100%. אם אתה לא יכול לעשות את השקלול, אם אתה מוכן לוותר על קשר עם הבן שלך בגלל תמונת שמן, אז אל תבוא בטענות. אל תבוא בטענות. אבל באופן כללי, כשבאים אליי, אומרים לי, זוג התגרש בגלל היהדות, זה לא נכון. אני מכיר זוגות שחיים יחד 20 שנה ויותר. שהאישה היא חילונית, והגבר הוא דתי, אפילו חרדי. חן להפך. הגבר חילוני והאישה היא חרדית. והם חיים יחד בהרמוניה, כשהם בנו סטטוס קוו מסוים, על כמה דברים מסוימים שעל זה לא ניתן לוותר. מבחינת היהדות, חיים חיים מאושרים מאוד, ואוהבים אחד את השני. זה לא רצוי, אבל זה מצוי. זה מצוי. היהדות לא תגרום לזוג להתגרש. זה ודאי שלא. וכשיש דברים, וכשיש שאלות, באים לשאול רבנים, ואני אומר לכם, אני אישית הגעתי לגדולי תורה, ולא האמנתי מרוחב הכתפיים שלהם, מכאלה צדדים של קולות, שנמצאו לעשות הקלה, עד כמה שאפשר, עד הגבול האחרון של ההלכה, כדי לאפשר להם לחיות ביחד. וכן הלאה וכן הלאה. וכל מיני תחומים. לכן צריך לדעת, אל תחשוש. אם יש לך שאלות, תשאל. אם היהדות שלך גורמת כאב לשני, זו לא היהדות של אלוקים. זו לא היהדות של אלוקים. היהדות צריכה לעשות אותך כבעל טוב יותר. שבעקבות היהדות אתה מכיר את המסרים של היהדות, אתה מכבד את אשתך. כמו שכתוב, אהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. גבר שפוגע באשתו, הוא לא רק פגע באשתו, הוא גם כביכול חטא לפני האלוקים. כביכול פגע בשותף השלישי, בשכינה הקדושה. אישה שפוגעת בבעלה, פגעו גם בשותף השלישי, לא ממש פגעו, אבל חטאו חטא גדול מאוד. אדם שחוזר בתשובה, הוא חייב להתייחס להורים שלו בכבוד רב. ורואים הרבה כאלה שעושים את זה, ברוך השם. אני מכיר הרבה מאוד חוזרים בתשובה שההורים לא בדרך שלהם, אבל אומרים לי, הבן שלי הזה, המכבד אותי יותר מכולם. מעולם אני לא זוכר שהוא קם לכבודי, מנשק לי את היד, לא יושב על הכיסא שלי. איזה כבוד. הוא היחידי שעושה לי פה נחת. יש לי בן אחד נמצא במוזמביק, השני נמצא בצ'ילה, השלישי, אני לא יודע איפה הוא נמצא. ועודו. וזה הבן שלי פה בארץ, עם ילדים, נכדים, חמודים ומתוקים. נו, זה מצוין, כך זה צריך להיות. אבל צריך לזכור ולדעת שאלה שבאמת עושים נחת להורים זה אלה שקיבלו הכוונה, אלה שקיבלו הדרכה. צריך לדעת את האיזונים. איזונים לאט לאט. נכון, אתה כל כך רוצה להתקרב. אתה כל כך רוצה, זה מצוין. אבל הקדוש ברוך הוא מכיר את נפש האדם, הוא אומר לך לאט לאט, אדוני. בוא תברר מהם עקרונות של היהדות. מהם הדברים הראשונים שאתה יכול לעשות. מה לא יגרום לך להתמוטטות. ובעיקר, כשיהודי עושה תשובה, כשיהודי מתקרב לבורא, צריכים לראות את זה על הפנים שלו. אל תלך עם פרצוף כזה מדוקה. אל תלך עם פרצוף כזה מסכן. תתחיל להאיר פנים. תאיר פנים. תאיר פנים. תלך ברחוב, תהיה יותר טוב. זה מה שהתורה מדברת. והווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אתה מכיר את זה? ידוע לך? והווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. מה אתה הולך עם פרצוף כזה עצום? תאיר פנים. גילית את האמת שתהיה בן אדם מהיר. אנשים נמשכים לאור. כמו דבורים, כמו פרפרים. נמשכים לאור. תאיר, אנשים רוצו להיות איתך. אתה שגריר, את שגרירה. תאירי במקום. אדם משנה את הלקסיקון שלו. אדם משנה את סדר העדיפות שלו בחיים. אבל אדם צריך לזכור ולדעת, הוא לא לבד. פעם הלכתי ברחוב ככה עצבני. אז הרב שלי פוגש אותי. הוא אמר לי משפט שנחקק בי. הוא אמר לי, תדע לך, מקובלנו מרבותינו שהפנים של האדם הם לא רשות היחיד, הם רשות הרבים. הפנים שלך או הפנים שלך זה לא רשות היחיד, זה רשות הרבים. זה אומר שאם אני הולך מדוכה, אני מזיק. אני מזיק לציבור. אני מפגע. ת,
תחזיר אור, אל תחזיר חושך. תאיר פנים, תן אנשים נעימות. הדבר הזה הוא נכון בקשר להרבה מאוד תחומים. ניקח למשל דוגמה. מפגש משפחתי. יכול להיות מפגש משפחתי טוב. אתה לא חייב כל פעם להגיד פרשת שבוע שם. לא בטוח שבא להם כעת לשמוע פרשת שבוע. אני לא פעם ולא פעמיים מקבל בקשות. הרב ברוורמן שלום, יש לי, אני עושה ברית מילה. מזל טוב, יופי. תבוא לתת שם הרצאה. אמרתי לו, לא אדוני, אני לא בא לתת שם הרצאה. תבוא להגיד דברי תורה. אמרתי לו, אני מוכן לספר סיפור לא יותר מחמש דקות. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, תקשיב טוב. אתה רוצה לעשות הרצאה? אין בעיות. תזמין אותם לחוג בית. תגיד, לכל הגיסים שלך ובני דודים שלך יש חוג בית. תגיד, שכיבוד, אין בעיות. אנשים באים להרצאה. אבל אם אדם מגיע לברית מילה, הוא לא בא לשמוע הרצאה. ואל תהפוך את הברית מילה, או את הבר מצווה, או את החתונה, או את השבע ברכות, למסע תשובה. זה לא המקום. תן להם הרגשה נעימה. הם אחים שלך. היא אחות שלך. הם ההורים שלך. הם הגיסים שלך. תן לבן אדם להרגיש נעים בקרבתך. נעים. אל תלחיץ אותו. תן, מותר לך להרים טלפון, מותר לך להתעניין, ואתה צריך להתעניין. ואתה צריך להתעניין יותר מאשר התעניינת עד היום. הם מסתכלים עליך, רואים אותך. תהיה טוב, תהיה מיטיב. אתה לא יכול להגיע למשל לחתונה. נגיד החתונה מעורבת. מבין אותך, זה בסדר. אבל אולי תגיע לזוג כמה שעות לפני החתונה. תחל להם מזל טוב, תביא להם מתנה טובה. אולי תגיע ככה בסוף החתונה, תגיד להם מזל טוב. תן להם הרגשה טובה, תראה שאתה שמה. תגיד להם, תראו, יש לי בעיה. לי יש בעיה, אני לא יכול להיות במקום. אבל אני שמח בשמחתכם. אני עושה את הכל שלכם בשמחה. תהיה חלק מזה. יושבים שבעה לא עלינו. אתה לא צריך לייסר אותם כל הזמן. אתה לא צריך כל הזמן לשגע אותם. תן לאנשים הרגשה טובה. הם שואלים אותך שאלות? מצוין, תענה. לא שואלים אותך? דבר איתם. יש כל כך הרבה שיחות שזה לא לשון הרע, וזה לא ניבול פה, וגם לא יהדות. דבר על רעיונות, דבר על דברים טובים, שאנשים מרגישים שאפשר להיות חביב איתך. אתה אדם נחמד, אתה אדם נעים. ואז לאט לאט, אדם מוכן לשמוע על יהדות. אדם רוצה לדעת, האם אני, שאני אעשה תשובה, אני רוצה להיות כמוהו או לא? הוא מסתכל עליך כמדד. כמדד. הוא אומר, אם הוא התחרפן, לא רוצה לעשות תשובה. אני רואה איך שאתה נראה, לא רוצה לראות ככה. אני יכול להבין אותו. אני מסכים איתו ב-100%. יש הרבה גברים שרוצים מאוד שהאנשים שלהם יחזרו בתשובה וכן להפך. והם לא עושים את זה. אתם יודעים למה לא עושים את זה? בגללך. כן, בגללך. כי אתה מראה שמרגע שאתה חזרת בתשובה, כאילו לא מעניין אותך אוכל, כאילו לא מעניין אותך חיים, כאילו לא מעניין אותך טיולים, כאילו אין מסעדות, תפסיק לבלבל את המוח. מותר לנו ליהנות ממסעדות, מותר לנו לצאת לטיולים, מותר לנסוע לים, לא בשבת כמובן, מותר למצוא אלטרנטיבות, יש מספיק דברים שיכולים להיפגש. תצא למסעדות, תיסע לטיולים, הטבע, תראה את פעילי הבריאה, תצא עם אשתך, תן הרגשה נעימה, היא תרגיש שכיף לה איתך. אדם שכיף, זה מושך, זה מעניין, אל תיתן את הרגשה הזאת. אחי היקר, דע לך, אתה לא רוצה שיתבעו אותך לאחר מכן שאתה מחלל שם שמיים? שאתה מסניא את היהדות? תראה את הדברים בצורה נכונה, בצורה נעימה. אז אתה חושב שבגלל שאתה מכיר אותם, אתה יודע לדבר אליהם ככה, ואני יודע, אתה תכניס להם? מה אתה רוצה? גם אתה היית פעם כמוהם. אם היו מדברים אליך לפני שנה, ככה באותה צורה, גם אתה היית מגיב ככה. אל תשכח את העבר שלך. יכול לשכוח את הדברים האחרים. עשית תשובה, מצוין. אבל תהיה אדם מאיר פנים. תקבל את ההחלטות בצורה נכונה, באיזונים. תתייעץ עם חוזרים בתשובה ותיקים, כשהם מאוזנים. תלמד את זה. יש אנשים עוזבים מקום. למה לעזוב את המקום? היום אנשים מקימים בתי כנסיות בקיבוצים, באזורים חילוניים לגמרי. ואין שום סיבה להגיע לבני ברק. ושום סיבה להגיע ליישובים חרדים. לא בטוח שתסתדר שם. למה? תקים את היהדות שלך בתוך כל מקום שאתה נמצא. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום שנותנים לו להיכנס. לא בטוח שזה טוב גם משל עצמך. אל תעשה כזה שינוי דרסטי. כשאנשים עושים מתשובה, עוזבים את העבודה, מה אתה עוזב את העבודה? מישהו צריך לשלם את החובות האלה. מישהו צריך להתפרנס פה. מה זה? תמשיך לשאר בעבודה. תהיה שקוע בעולם משלך. תהיה בעולם שלך, מה שאתה כן יכול ליהנות, תהנה, מה שלא, לא. אבל בסופו של דבר, שאתה לא צריך לעזוב את המקום. תשאר במקום שהיית. שאנשים יראו שאדם נשאר באותו מקום, שהוא משלם ועד בית, שהוא חבר בהרבה מאוד דברים, שהוא עוזר, שהוא מסייע, שהוא תומך, שהוא מאיר. אל תעשה שינויים דרסטיים. זה לא מתאים לאופי שלך ולא לאלה שנמצאים מסביבך.
אתה לא לבד. האדם צריך לזכור ולדעת את זה. אני אומר את זה מתוך כאב, מכל כך הרבה מקרים שהגיעו לשולחן שלי ושל עוד מרצים. שאנחנו צריכים להתמודד עם זה. אני אומר את זה כל הזמן. בנים מתנתקים מההורים שלהם, הורים מתנתקים מהילדים, בני זוג מתנתקים אחד מהשני. לא כולם. הרוב הגדול, ברוך השם, עושה את הדברים בסדר. אבל אלה שלא עושים את זה בסדר, הם הרבה יותר בולטים. כמו שקופה, שהיא מלאה במטבעות, היא עושה פחות רעש. אבל קופה, שיש שם מעט מטבעות, עושה הרבה רעש. אותם בעלי תשובה שעושים שטויות, אותם אנשים שעושים טעויות, הם מזיקים בלי סוף. בלי סוף הם מזיקים. הם מפסיקים להיות רציונליים. הם מדברים על דברים שהם לא מתאימים לאוזן ששומעת את זה. לכן צריך לזכור ולדעת. אתה רוצה להתחזק? מצוין. לאט לאט. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותך צועד צעד אחרי צעד. הקדוש ברוך הוא לא מזלזל בשינוי הכי קטן שיש. גם יהודי שקיבל על עצמו לשמור שעה שבת, יש לזה ערך. כך אמר לי מפורש הרב קניאבסקי. מרן הרב קניאבסקי אמר לי, אתה יכול לשכנע אנשים לשמור אפילו חצי שעה שבת. תאמר להם, הם צריכים לשמור 24 שעות שבת. זה השיא, זה הדבר הנכון, כך צריך להיות. אבל שיתחילו, שיתחילו, תתחיל משהו. אם תתחיל משהו, תתקדם. לאט לאט, צעד אחרי צעד. אל תבעיל את עצמך. וככה לאט לאט עוד צעד ועוד צעד. ויהיו נפילות, יהיו נפילות. אל תיבהל. תתייעץ, תקבל תמיכה, תלמד ספרי מוסר, תראה מה שצריך לעשות. לאחרונה יצאו כמה ספרים של הדרכה לחוזרים בתשובה. יש ספר שנקרא לדעת בארץ דרכך, ספר של דן טיומקין לאלה שחוזרים בתשובה. כדאי לרכוש את הספרים האלה. לדעת בארץ דרכך, וספר של דן טיומקין על חוזרים בתשובה. יש עוד כמה ספרים שיצאו שאינני זוכר את שמם. אפשר לברר את זה. ספר שנותן הדרכה, עונה על שאלות, על דילמות, על כל מיני בעיות שהן בלי סוף צצות במשפחה, בזוגיות, בחינוך, בצורת חיים. צריך ללמוד את הדברים האלה. וצריך לדעת שלא כל תשובה שאומרים לבן אדם אחד, אומרים לאדם שני, כי כל אחד זה מקרה שונה. ואם חבר שלך שחזר בתשובה אמר, הרב אמר לי פעם ככה, הוא אמר לא, כי המקרה שלו שונה מהמקרה שלך. תברר, אל תשאל, אל תחשוש. כי בסופו של דבר, כשאדם מתקרב באמת ליהדות, הוא נהיה מאיר ואנשים רוצים להיות סביבו. בוא אנחנו ניקח את היהדות באיזונים נכונים, נאזן בין הדברים, נדע מה עיקר, מה תפל, נצמד לעיקר פחות לתפל, יותר לפנימיות פחות לחיצוניות. תשאיר את הבגדים ואת כל המערכת החיצונית לסוף. לא יתבעו אותך על הגב שלי, אם תלבש כל החיים שלך חולצת טריקו. אני לוקח את זה על הגב שלי. לא יתבעו אותך. וגם אם תלבש ביום החול מכנסי ג'ינס, זה בסדר. על הגב שלי אני לוקח את זה. תגיד בשמיים שדודי ברוורמן אמר לך. אני אסתדר שם פה. לאט לאט. לאט לאט. הכיפה תגיע לאט לאט, כל הדברים לאט לאט. לדעת את הסדר העדיפות, מהם הדברים החשובים? יש את הכשרות, יש את השבת, יש את הארת המשפחה, הם החשובים. וגם שם צריך לדעת בדיוק מהם הכללים, עד כמה אפשר להקל, תלמד את הדברים האלה. ואז הדרך שלנו תהיה סלולה, נזכה לסייעתא דשמיא, לסיוע משמיים, שנאיר לכל אלה שיהיו מסביבנו, יתחברו לאותו אור. שיהיה לנו מסלול טוב.